איך עשית לי את זה? איך שיקרת לי ככה? איך יכולת? אני לא יודעת מי אתה. מי אתה שתעז לעשות לי דבר כזה? איך אפשר בכלל להמשיך לקרוא? תגידי, את באמת חושבת שתצליחי לשקם, שתחזרי לסמוך עליו? 90% מהמקרים שפגשתי ב-17 שנה כיועצת אישית וזוגית היו על רקע משברי אמון. מחקרים מראים שרוב הסיבות בגינם אנשים מתגרשים זה על הרקע של פקידות, לילות ללא שינה, חרדות, ירידה במשקל, מלחמה על הבית. אתם לא יודעים איך לפעול, אתם שולפים בלעת הפגיעה, בלעת הרגע. הטעויות האלה גורמות לזוגות לרוב לפרק את הבית, כי אין הכוונה מדויקת. כולם בלי יוצא מן הכלל אמרו לי, אם הייתי יודעת אז את מה שהייתי יודעת היום בזכות הטיפול, הייתי עושה את הכל אחרת. גם לאלה שבאו והיו כבר בטיפול, הדבר הזה לגמרי עבורם. גם אם יש לכם צל של ספק שהבן הזוג בוגד, וגם לאלה שלא מעיזים לחשוב על הכיוון הזה ואומרים, לי זה לא יקרה. רוב המקרים שישבו אצלי, אני זאתי שסיפרתי להם שבוגדים בהם. תקשיבו לי טוב, אני רוצה לחסוך לכם אלפי שקלים, עשרות אלפי שקלים, לחסוך לכם המון עוגמת נפש. כל מה שאי פעם אני מעבירה בייעוצים, ריכסי לכם פה. מאיפה מתחילים? למה זה קורה? איך תגיעו לחקר האמת? איך לדעת איך הצד שבוגד חושב? איך נותנים מענה לכל ההתנגדויות שלו? איך משקמים בכלל יחסים? איך עולים על הסתרות? איך מזהים שקרים? איזה שיחות צריך לנהל? מהם הטעויות שאסור לכם לעשות? איך סולחים? וגם אתה צריך לדעת לפרוש. אם אתם לא תדעו ללכת בדרך הנכונה, אתם תחיו שנים בתקיעות על המשבר ההוא שהיה. אתם חייבים את הידע המקצועי שייתן לכם את הביטחון במקום שאיבדתם ביטחון מוחלט במציאות שלכם.